קדמי. אפישי ג'אנו. 1-0 למכבי חיפה. ומכבי חיפה עולה כאן לעבור. שמעון מכניס את זה מצוין. לוברסקי הופך את זה. וילנר מגיע. ויש ניקה לפנדל. איציק זוהר מול דודוביץ'. וזה בפנים. שוויון אחת. איציק זוהר. אני לא רוצה להגיד לך אם אני מרוצה או לא מרוצה, אני חושב שהקבוצה רצתה מאוד, השתדלה.